אז אני מסביר, אז בוא ניקח לדוגמה. אתה... למה תראה. אני רוצה לרכב באופניים? זה משהו טריקי, תבין, זו שאלה טריקית כזאת, כי כל תשובה שלא תיתן, אני אומר, אבל למה זה לא ככה? בסדר, אני מתאר את הלכה למעשה, מה אני עושה? אפשר? אז יש שתי תשובות. תשובה אחת, אתה צריך להפסיק להשתמש בשכל שלך. כל פעם שהשכל שלך אומר משהו, תתחיל להתעלם ממנו. תתעלם ממנו עוד, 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 עד שהוא לא יציג לך יותר, עד שכבר לא אכפת לך מה אתה עושה, ולא, אתה לא יודע כלום, ואין זאת שום שאלה. אתה הבנת מה אמרתי? לא, אני לא הבנתי. עכשיו אני כרגע מברר למה אני רוצה לרכב על אופניים. אז תתרכז, תנער את עצמך, תנער ניהור חזק, ריכוז. אין תשובה לשאלה הזאת. עוד פעם להסביר את זה? אין תשובה. אין תשובה שתספק אותך. אין תשובה שתספק אותך. אז איך יוצאים מחוץ לספר? יפה. אז לא שאלתי מה לעשות כדי למצוא תשובה, אני מסביר לך שאין תשובה. אוקיי. לצאת מחוץ לשכל יש שתי דרכים. דרך ראשונה אומרת, תפסיק להשתמש בו. לדוגמה, כל פעם שהשכל אומר לך משהו, תגיד לו, לא אכפת לי מה אתה אומר. אני מסביר לך, יש לך שכל, השכל בא עם שאלה, זה חבילה, חבילה סגורה. שכל אומר, אני רוצה, טוב לי, רע לי, אני אומר כל דבר לא טוב לי, אני לא רוצה. אתה יודע מה זה עסקת חבילה? זה עסקת חבילה, זה בא עם זה ביחד, אין אפשרות, זה בנט ולפיד ביחד, אתה לא יכול להפריע. אין, ביחד, יש, יש, אין, אין, זהו. אין מה לעשות, זה עסקת חבילה. בסדר, עושה את השם. השכל שלך, הוא בא בעסקת חבילה. בתמורה, אתה מקבל שכל, בתמורה יש לך את כל מה שיש פה, פלוס שאלות שאין להם תשובה. עכשיו תבחר מה אתה רוצה. אבל אם אתה רוצה לצאת מהלופ הזה, אתה צריך לוותר על השכל. זה אתה ברור לך או שאתה אומר, לא, אולי יש קומבינה. לא, ברור לי, תמיד יהיה שאלה הבאה, למה, למה, למה. לא, אבל האם אתה מבין ששכל לא יכול לתת לך תשובה לזה? כן. יפה. יש ברבי נחמן, אם תרצה אחר כך, תקרא. בליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך בחלק א', בתורה סמך ד', שהוא מסביר את זה בפירוש, אומר בפירוש. אני לא מבין את השפה שלו. בסדר, אז תנסה להבין את זה. הוא אומר מה הוא אומר? הוא אומר, זה החלל הפנוי, אי אפשר להבין, רק בעתיד לבוא, כי צריך להגיד בו שני הפכים של יש ואין. ובבלכן אי אפשר להשיג כלל בחינת החלל הפנוי עד לעתיד לבוא. רק בעולם הבא אתה תוכל להבין את החלל הפנוי הזה. מה זה בעולם הבא? שתקבל שכל חדש. זה חלל הפנוי. הוא אומר פרדוקס של יש ואין. הסוג של בריאת העולם, איך נברא העולם, איך נברא הרצון. הוא אומר פה, הוא אומר, יש דבר שנקרא צמצום של החלל הפנוי. מה הכוונה? צמצום של החלל הפנוי, הכוונה איך בלי שאני רוצה כלום אני רוצה משהו, איך מכלום נהיה משהו, איך בלי שלא, איך אם זה לא משנה זה כן משנה. הוא אומר, השאלה הזאת זו שאלה פרדוקסלית של יש ואין, שאין לה תשובה בשכל. אין תשובה בשכל. רק בעולם הבא אתה תוכל זה, למצוא תשובה. עכשיו הוא אומר ככה, הוא אומר... אבל בעולם הבא אתה תוכל למצוא תשובה. כאן זה יהיה לך שכל חדש, אמרתי לך. הוא אומר ככה... אין שכל חדש. מה? שזה אין שכל חדש. כרגע אתה קורא לו אין שכל, אם יהיה לך אותו, תגיד, תחשוב שזה שכל. הוא אומר ככה, יש שאלות שמי שנופל לשם, אפשר למצוא לו הצלה לצאת לשם. אבל... יש שאלות, למה? כי יש שאלות שיש להם שכל ואותיות שנשברו ונפלו לשם, אבל יש עוד סוג של שאלות, שזה החוכמות שאינם חוכמות, אבל מחמת שהם עמוקים והם משיגים אותם, לכן הם נראים כחוכמות, והוא אומר, יש כמה מבוכות וקושיות אצל המחקרים, אלה שחוקרים, יש להם כמה מבוכות וקושיות שבאמת אין פה שום חוכמה בכלל, והקושיות בטלים מעיקר, זאת אומרת, מלך התחיל אין פה בכלל שום שאלה. אך מחמת שאין בשכל אנושי לישלם, בגלל שהשכל האנושי לא מצליח למצוא תשובה לשאלה, על ידי זה נדמים לחוכמות וקושיות, לכן אומר, וואו, יש לי שאלה שאין לה תשובה. ובאמת, אי אפשר ליישב אלו קושיות, ובאמת אין אפשרות לתת תשובה לשאלות האלה, כי אלו קושיות עם החלל הפנוי, ושם בתוך החלל הפנוי אין, אין אלוהות, אין שכל. ולכן אי אפשר בשום אופן למצוא להם תשובה, עד למצוא שם את השכל, כי אם היה מוצא שם את השכל, לא היה פנוי, ואז... הוא מסביר פה משהו שכאילו אם היית יודע, אם היית יודע את התשובה אז לא היית קיים. כאילו בשביל למצוא את התשובה צריך להעלים אותך. זה כמו אם נוריד לך את הראש, שיהיה לך הכל, אתה אומר, מה תיתן לי, עברת לי את הראש. כאילו כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת צריך לא להיות קיים. אם אתה קיים אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלה. זה כל התורה סמך דלת מסבירה את הדבר הזה. כל התורה סמך דלת. כל התורה סמך דלת מסבירה את הדבר שאתה קיים בזכות זה שאין לך תשובה לשאלה. אתה קיים
בזכות זה שאין לך תשובה לשאלה. אם תהיה לך תשובה לשאלה, אתה לא תהיה קיים. עכשיו, עכשיו, מה עושים? לאיפה מתקדמים? אז בעצם אתה צריך לצאת מהשכל. איכשהו. זה ברור הרעיון עד כאן. כן. עכשיו צריך לצאת מהשכל. אז מה האפשרות שלך? האפשרות אחת אומרת, בוא נפסיק להשתמש בשכל. כל פעם שהשכל אומר משהו, נתעלם ממנו, עד כדי כך שבסוף התהליך הוא יגיד לך, אוקיי, טוב, לפחות תסכים איתי שפה יש משהו ופה אין משהו, ותגיד לו, גם על זה אני לא מסכים איתך, ואז הוא יגיד לך, טוב, לפחות תסכים איתי שיש הבדל אם יש משהו או אין משהו, ותגיד לו, גם על זה אני לא מסכים איתך, ואז הוא לא מציג לך יותר. זה האפשרות, זאת אומרת פרקטית, ביום יום, כל פעם שהשכל אומר לך משהו, אתה מתעלם. אוקיי, אז תמשיך לאכול. אם הוא אומר לך לא לאכול, ומי אומר לך לא לאכול, גם השכל. צריך להתעלם ממנו לגמרי. מי אומר לך לאכול? השכל, נכון? ואם תגיד טוב, אז אני לא אוכל. מי אומר לך טוב, אז אני לא אוכל? גם השכל. אז לא הבנתי, אז איך אני אומר? אתה צריך להפסיק לחשוב. לא, אז איך עושים את זה? תקשיב, תפסיק לחשוב כל הזמן. תפסיק לחשוב. אל תחשוב על זה שאתה חושב. שמעת אמרתי? תפסיק לחשוב על זה שאתה חושב. תמשיך לחשוב, אבל אל תחשוב על זה. אתה לא יכול, כי אם אתה אומר אני אוכל, רגע, זה מהשכל, טוב, אז אני לא אוכל. זה גם מהשכל. אבל אולי בגלל אתה תהיה בנקודה הזאת, יקרה משהו. מה הפתרון? אתה צריך בתוכך להגיד, אני לא מעניין אותי יותר כלום, וזהו. סגור נושא. כלום, לא ראית לך בשום נושא בעולם. עכשיו פרצה מלחמה, כלום, אתה לא יודע את זה. אוקיי, אני קם ואני רעב, מה כלום לא מעניין אותי? אם אתה רעב, את לא מעניין אותך שאתה רעב יותר, זהו. לא, לא מעניין אותך יותר שאתה רעב, לא מעניין אותך כלום. אתה יודע, אני ניסיתי כבר לעשות את זה. זה יצא לי לא חוסר קוגניציה. זה כאילו זה כמו על קונטרולית. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אם אתה לא מצליח את השיטה הזאת, היא קשה לך השיטה הזאת. יש לי שאלה, להתעלם מהשכל, זה קשה לך? אתה חושב שאתה מסוגל לעשות את זה? אוקיי, יש לי שיטה הפוכה. השיטה אומרת, מעכשיו אתה מתחיל להתייחס לשכל שלך בכבוד. אתה לא מתעלם ממנו יותר. כל דבר שאתה עושה, אתה מתחיל לחשוב. זה טוב, זה לא טוב. זה טוב, זה לא טוב. אתה מתחיל להפעיל את השכל. זהו. או שתתעלם ממנו, או שתתייחס אליו ברצינות. אם אתה גם מתעלם ממנו לפעמים וגם מתייחס אליו ברצינות, אתה נשאר מצב הקיים. זה הכל. מה? אותו מה שאתה השנייה? תראה, השיטה הראשונה אומרת, אל תקשיב יותר לשכל. השיטה השנייה אומרת, אוי ואבויך אם לא תקשיב לשכל. אתה לא עושה יותר שום דבר שהשכל אומר לך שהוא לא נכון. השיטה השנייה אומרת, אתה מהיום מחויב להקשיב לשכל. כל מה שהשכל אומר לך, אתה עושה. אם אתה מרגיש משהו והשכל אומר לך הפוך למה אתה מקשיב, לשכל. אם אתה לא יודע מה לעשות, את מי אתה שואל, מה אני מרגיש או מה אני חושב, מה אני חושב. רק לשכל אתה מקשיב, זהו. למה אתה יותר כלום? שכל מקשיב לו, קדוש. אתה פוגש שכל ברחוב, אתה משתחה, ואם השכל אומר לך קפוץ מהגג, אתה קופץ מהגג. אומר לך משהו, כנס לאש, אתה נכנס לאש. למה? כי זה מה שהשכל אמר. זהו. או שתתעלם ממנו לגמרי, ואז הוא להציג לך, או שתקשיב לו עד הסוף הוא גם להציג לך. מה ההבדל למה שאנחנו עושים עכשיו? יש היום הרבה דברים בחיים, שאתה לא מקשיב לשכל שלך. שהשכל שלך אומר לך משהו, אתה מתעלם מזה, אתה אומר, עזוב, עזוב, לא משנה, לא משנה. נכון? שזה מעורבים רגשות לפעמים, כן. יפה, אז מה אתה לא מקשיב יותר לרגשות, רק לשכל. או שאתה מפסיק להקשיב לשכל, ולא מה יותר יותר מהשכל אומר. השכל אומר לך, זה טוב, זה רע, עזוב, אתה מפעיל את המוח. לא אכפת לי כלום. או שמעכשיו אם השכל אומר לך, זה טוב, זה רע, אתה מקשיב לו, אתה לא אומר, לא אכפת לי. נו, ואם אתה תקשיב לשכל עד הסוף, השכל עצמו יוציא אותך החוצה מעצמו. מה יהיה? מה, מה, מה אתה רוצה? לא יודע, איך הוא יצאו אותך חוץ מעצמו? השכל עצמו, בתוכו יש מנגנון שהוא מצליח להיות קיים רק בגלל שאתה לא שומע לו. אם אתה תקשיב לשכל של עצמך עד הסוף, הוא יתפרק. השכל עצמו, אם אתה תפעיל אותו עד הסוף, הוא יתפרק. הוא קיים רק בזכות זה שאתה מקשיב לו חלקית. זה כמו מנגנון שהוא פועל על האמצע. אם אתה יכול לחבות אותו או להגביר אותו, בשני הצדדים הוא יכבה. אם תקשיב לשכל עד הסוף, הוא יכבה. אם לא תקשיב לו בכלל, הוא גם יכבה. אתה מקשיב לו על האמצע, אתה מחיה אותו, אז אתה בעצם מחיה את הסבל, את הקונפליקט הזה התמידי, שאין לך תשובות מוחלטות. שאפשר דוגמה כאילו?
דוגמה למה? דוגמה, אני מרגיש בודד. לא. זה רגש. לפני כן, לפני. זה רגש. יש דברים שאתה לא מקשיב לשכל שלך? השכל שלך אומר לך משהו, ואתה מצפצף עליו. יש דברים כאלה? בטוח שיש אחרת, כבר היית אומר, זה היה מכבד את עצמו, לא? איפה? תן דוגמה נגיד. תעבוד מול לנוח או משהו... נגיד שהשכל אומר לך, תנוח עוד קצת, או תעבוד עוד קצת, ואתה אומר, אז אוהב, אין לי כוח להקשיב לשכל, בוא נעשה מה שבא לי. למה? ככה. אין למה ככה, אין דבר כזה. אם השכל אומר לך משהו, אתה מקשיב לו, אין דבר כזה לזלזל בו ולהגיד, לא אכפת לי, אני מתעלם ממנו בזה, אין דבר כזה. אז זה מפקיד גם. אמרתי לך, תקשיב לשכל של עצמך, אבל אתה לא סומך על השכל של עצמך. רגע, יש לי שאלה. אם אתה לא סומך עליו, אז למה אתה סומך עליו כשהוא אומר לך שרע לך? או שאתה לא סומך עליו, ואז אתה אומר, אני לא סומך עליו בכלל, או שאתה סומך עליו, ואיך עליו עד הסוף, אתה לא יכול לשחק משחק. רגע, עכשיו מה... אם אתה חושב שהשכל שלך הוא צודק, לך עליו עד הסוף. אם הוא לא צודק, למה אתה מקשיב לו בכלל? כן, אבל אם היא לא הולכת לאופציה השנייה, זה גם מפקיד. תראה, תראה, בשכל, אתה בכל מקרה נשאר במצב הקיים. הוא אומר לך, יש הבדלה, וההבדלה הזאת מחויב שתמיד יהיה לך שאלה. זהו. זה מחויב. אתה עם השכל תקוע, יש לך שכל, אתה תקוע בשכל, אתה לא יכול לצאת מהלופ. אז מה לעשות כשאתה מרגיש משהו? תחושה כלשהי. שמחה, בדידות, איך אתה בדיוק מתייחס לשכל? איפה השכל? אתה אומר לשכל, שכל, שכל, תגיד לי מה האמת. האם אני אמור לשמוח או להיות עצוב? איך אני אקבל תשובה על זה? תשובה. קודם כל בוא נתחיל בזה, שבמקרים שהשכל שלך אומר לך משהו, תקשיב לו. לא, זה פשוט. לא, לא. הפשוט הזה יוביל אותך למעבר. אני שואל שאתה... שמעתי. שמעתי. בוא נתחיל מזה שכשהשכל אומר לך משהו, תקשיב לו. אחר כך, ממילא, אם תתייחס אליו יותר בכבוד, אז הוא יתערב בעוד נושאים. יש הרבה נושאים שאתה מרגיש תקוע ושהשכל שלך לא אומר לך תשובה, נכון? נכון. למה? כי קודם כשהוא אמר לך תשובה, התעלמת. זאת אומרת, למה לי להתאמץ להסביר לו? הרי בכל מקרה הוא מתעלם. למה להסביר לו? לא בא לי עכשיו להשקיע להסביר לו. אבל אם כל פעם שהשכל אומר לך משהו, שכל, מה אמרת? אני מקשיב לך. אבל קשה לך, לא אכפת לי, אני אוהב אותך, אני מקשיב לך. לא אמרתי כלום, אני מקשיב לך. שכל, וואלה, הוא מקשיב לי. אז בוא ניתן לו עוד טיפים, עוד תשובות, עוד דברים. בוא נפתח אותו, אבל אם ששכל אומר לך משהו, עזוב, אל תציק לי עכשיו, תן לי לעשות משהו אחר, עזוב, לא בא לי לזה, תמשיך. אז השכל אומר, עזוב את הטיפוס הזה, מה עכשיו אני אשקיע להסביר לו כל דבר? בכל מקרה הוא לא מקשיב. הרצונות מגיעים משכל? כן. מה? כן. שכל אחד הרצונות? כן. נו. שאלת השאלה, הייתי לך תשובה. אז הרגשות מגיעים ממנו. אז מה השאלה? אז אתה אומר, מצד אחד תתעלם... אתה פה מתחיל לעשות לחפש לי פרדוקסים? לא, לא, לא. עוד פעם הגענו לפרדוקס, נכון? אז במסקנה, הגענו לפרדוקס. כי אם השכל אחי על הרגש, והרגש אומר לי משהו, השכל אומר לי הפוך, אבל שהרגש אומר לי זה בכלל השכל אומר לי, אז איך אני אקשיב לשכל, אם זה הרגש אומר לי זה שכל, נכון? מצאנו פרדוקס, נכון? עוד פעם התחלתם את חתמויות. עוד פעם הגענו ללוק של התשובה. עוד פעם הגענו ללוק של התשובה. שכל או הוויה או חוויה כמו פה. רגע, איך אני יודע אם זה שכל או לא שכל? עוד פעם התחלנו בלופים כאלה. אז אני מסביר לך עוד פעם. תחושתית, בבטן, לפעמים אתה מרגיש שהשכל אומר לך משהו, שהאמת שלך אומרת לך משהו ואתה עושה אחרת, יש לך מצבים כאלה? או שאתה מתעלם מזה לגמרי, אתה מצפצף על האמת, והיא לא מעט אותך יותר בכלל, לא מעט אותך יותר בכלל, ואז היא לא תציק לך יותר, ואז היא לא תגיד לך רע לך, טוב לך, או שאתה מתחיל להקשיב לה, ואז היא גם תוציא אותך החוצה. עכשיו, אני מרגיש שאני מתעלם מזה, אבל אני מדמיין מצבים, איך אני יכול לדעת אם זה השכל או הרגש? יש מצבים, אתה מצליח להבין שזה השכל וזה הרגש, יש מצבים כאלה? יפה, יפה. בוא נתחיל משם. אתה אומר, רגע, ומה אני אעשה במצבים שהשכל שלי לא אומר לי כלום? כן. תשובה, תתחיל באלה שהוא אומר לך, תתחיל להקשיב לו שם. הוא לא מדבר איתי בכלל. בכלל? אם הוא לא מדבר איתך בכלל, אין שום בעיה. קיבלת תשובה? כן. אתה רוצה שיהיה חוקי משחק אחרים? אני רוצה? מי אני בכלל? לא, אתה יכול להגיד שכן. אתה רוצה שיהיה חוקי משחק אחרים? אני אגיד הרבה קבוצה אחרת. כשתהיה לה, אם תשנה אותם. לא, אתה אומר, אני רוצה שיהיה במציאות אפשרות שאני שותה כוס מים ופותר לי את הבעיה. אתה רוצה אופציה כזאת? לא. אוקיי. אם אתה רוצה, שתהיה אלוהים, תרשום בפתק, שתהפוך להיות אלוהים ותחזור לפה, תשנה את החוקים. אני
אבל אז אתה תהיה אלוהים, תגיד, רגע, זה הגיוני שזה יהיה ככה, ואז אתה לא תשנה את החוקים, עוד פעם זה ימשיך ככה. אבל גם לא יש עצמן, לא? גם באלוהים יש עצמן. הבנתם מה אמרתי? אני לא... כשאתה תהיה אלוהים, אתה אומר, למה סיבכתי את עצמי כל כך הרבה? למה אני כאלוהים סיבכתי את עצמי כל כך הרבה? לא, כשאתה תהיה אלוהים, ואתה אומר, אם אני רק יהיה אלוהים, זהו, אין מצב, אין מצב, אני עושה את זה פעם, אני אשנה ואני אעשה את זה, ואז אתה מניע אלוהים, אתה אומר, עכשיו הבנתי את ההגיעה. עכשיו אתה חוזר, ואתה אומר, רגע, אבל זה הגיוני, למה לשנות? אבל גם הוא משנה את העולם. כרצונו, אבל לא לפי מה שאתה רוצה, אבל לא לפי מה שאתה רוצה, לפי מה שהוא רוצה. אבל גם סימן שרצון מציג גם לא, מה? בסדר, בסדר. הרצון שלך מציג לך יותר, בוא תתמקד ברצון שלך. טוב. אתה אמרת את התשובה? או שתפתח את השכל שלך יותר, אז אני מבין שאתה... או שתשתיק אותו יותר. אז אני מבין שאי אפשר להשתיק את זה. מה שהעצה הראשונה שלך. עכשיו אמרת משפט. כן. מי אמר לך את זה? השכל. נכון. או שתשתיק את השכל שאמר שאי אפשר, או שתחקור יותר בשכל אם אפשר או אי אפשר. אתה עכשיו זורק לחלל האוויר משפט, שהוא נובע משכל חלקי. אם אתה מתעלם מהשכל, אל תזרוק את המשפט הזה. אם אתה מקשיב לשכל, גם אל תזרוק את המשפט הזה, כי אתה לא בטוח שהוא נכון. הנה, דוגמה, עכשיו הוא אומר משפט, אבל אי אפשר ככה וככה. זה נובע משכל חלקי המשפט הזה. למה? אתה בטוח שהוא נכון המשפט הזה? לא. אני בטוח שאי אפשר לחוות מחשבות, כן. אתה בטוח? כן. אוקיי, הלך עליך. בטוח? אוקיי, זה הלך עליך, אז אין לי פתרון. אי אפשר לחוות מחשבות, כמו שאי אפשר לחוות את זה. אוקיי, מה אתה רוצה? לחוות את הרצונות? אז מה אתה רוצה? אוקיי, אי אפשר, אתה בטוח? כן. אז מה אתה רוצה? לחוות את זה. אז מה אתה רוצה? רוצה להיות את השכל. אי אפשר. מה זה שכל? שכל ומחשבות זה אותו דבר? לא. אוקיי, מה זה שכל ומה זה מחשבות? אתה חושב עם השכל? או שהשכל שלך חושב? תוכל, אני לא חושב. לא, אבל הבנת. אם אתה בטוח שאין אפשרות, אז מה אתה רוצה? אין אפשרות. לא, אין אפשרות לא לחשוב על כלום, זה מה שהתכוונתי. אוקיי, אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? לרצות את המציאות איך שהיא. אה? אם תרצות איך שהיא, לא תרגיש את הקיים, לא תחשוב על כלום. עכשיו תגיד לו, אני רוצה לרצות את המציאות איך שהיא, ועדיין לחשוב על הקיר. אי אפשר, לחשוב על משהו זה בעצם להרגיש שהוא לא אתה, זה להרגיש חיסרון. לא לרצות כלום, זה בעצם לא להרגיש שום חיסרון, זה בעצם לא לדעת שום דבר. כדי לדעת משהו, אתה צריך להרגיש שהוא חסר אותו, שאתה חסר אותו, שהוא מחוץ עליך. כן. זהו. בסדר, אז כל מי שקיים, אז הוא בחסר. טוב, אתה רוצה סיכום של השיחה הזאת? כן. הסיכום אומר ככה, מהיום, כל פעם שהשכל שלך אומר לך משהו, יש לך שתי אופציות. אופציה אחת להגיד לו, לא בא לי, לא שם עליך בכלל, לך מפה. אופציה שנייה להגיד לו, מה אמרת קדוש? תבחר צד ותצמד אליו. שני הצדדים יביאו אותך בדיוק לאותו מקום, רק תתחיל לזוז. אבל אם אתה כל פעם זז ימינה, חוזר שמאלה, זז שמאלה, חוזר ימינה, אתה נשאר, תקוע במקום. אתה לדוגמה, קח אותך אישית. אתה לדוגמה, יש לך תקופות שאתה מקשיב יותר לשכל, ויש לך תקופות שאתה אומר, עזוב, אין לי כוח לחפור וזה, תן לי לחיות את החיים. מה שאתה חי את החיים, אתה רואה לא מסתדר לך, אתה אומר, טוב, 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 עכשיו אני רוצה להבין. ואז אתה מנסה להבין, אתה אומר, עזוב, אין לי כוח להבין, תן לי לחיות את החיים. אז אתה חי את החיים, אז לא, אין לי כוח לחיות את החיים, אני רוצה להבין אותם. אוקיי, אז אתה מבין אותם, אין לי כוח להבין, אני רוצה לחיות אותם. בסדר, אז אתה תקוע, לא פה ולא פה. אז זה שאתה אומר, לא מעניין אותי איתם כלום להבין, לא רוצה להבין כלום, אני חי את החיים, לא רוצה להבין כלום. זה הדרך לאין שכל, לא? הדרך לאין שכל. כמו רובוט, אתה אומר, אני רובוט, קם, אוכל, פועל, שותה, זה, לא מעניין כלום, לא רוצה להבין למה, לא רוצה להבין מה הסיבה, לא רוצה להבין מתי, לא רוצה להבין כלום. למה ככה? לא מחפש סיבות, לא מחפש סיבתיות, לא מחפש היגיון, לא מחפש שום דבר. לא מחפש מה האמת, אני רובוט פועל, רוצה, עושה, לא רוצה, לא עושה סובר עניין. אז זהו, לא מסבך. אבל למה? אבל מי אמר? אם זה טוב? רובוט שואל אם זה טוב או רע? רובוט נותן לו פקודה לעשות, הוא עושה. זהו. רובוט זה רובוט. אתה לא מפעיל את השכל יותר, אתה כמו בהמה, כמו חתול, חי, אוכל, שותה, לא מעט לך יותר כלום. אני נותן את זה בדימוי, כי גם חתול לא באמת, גם הוא חושב. או שאתה אומר, ואז לפעמים אתה מנסה להיות חתול, ואז אתה אומר, עזוב, לא מצליח להיות חתול, בוא נפעיל את השכל, בוא ננסה להבין. אז אתה אומר, עזוב, אין לי כוח להבין כל דבר, מה עכשיו כל דבר להבין, עזוב, תן לי חת כמו חתול. אתה לא פה ולא פה. זה כמו אחד שהוא נכנס לחדר ניתוח, הוא בורח באמצע הניתוח, אתה מבין?
מי פה המנתח? אתה. מי הרופא? אתה. מי החולה? אתה. אתה מתחיל לנתח את עצמך, ובעצם אתה מתחיל לעשות לעצמך ניתוח, אתה קם ובורח. לא יודע, אבל להצמד לשכל נראה יותר טוב. נגיד עכשיו שאתה מנסה להתגלח, אתה מתחיל להתגלח, אני אומר, תגידו, אתה נראה לי עצבים. אז זהו, בוא ננצח חוץ. אז אני פה שלא תתגלח בכלל. נראה לי מצינו עם הדוגמאות. הבנו את הדימויים. אז תביא אתה עוד דוגמה. תביא עוד דוגמה. תגיד לדוגמה שיש לך פאנצ'ר ברכב, ואתה אומר, בוא נחליף אותו, בוא נחליף את הגלגל, אתה מוציא את הגלגל, אתה אומר, עזוב, אני כוח עכשיו לשים את הגלגל השני. יכולת לתת דוגמאות להצמד לשכל? אין לך שום דוגמא, תן לך. את המילה שכל, את המילה שכל תחליפי למילה... את המילה שכל תחליפי למילה מצפון, למילה אמת. יש משהו שאת מרגישה שאת לא נצמדת לאמת שלך? שאת לא קנה עם עצמך, שאת מעמידה פנים, יש משהו, שאת מרגישה שאת לא ישרה עם עצמך, יש משהו? או שאת ישרה עם עצמך ב-100%, מקשיבה ללב שלך 100%, מקשיבה לשכל שלך 100%. יש משהו שאת מקשיבה לו ב-100%? אני מניח שיש רגעים שאת לא מקשיבה לשכל, או שאת לא מקשיבה לרגש, או שאת לא מקשיבה לזה. אין לי בעיה גם במקום מילה שכל, תשימי את המילה רגש. מה היום את מקשיבה לרגש שלך? או שאת לא מקשיבה לרגש, אתה שומע אותנו? שומע. מה קורה שם? שומע. אוי לבוא אליך. תקשיב. מה אתה עושה אותם? לא עושה כלום. הבנת? אני לא צוחק איתך. אני רציני. תקשיב, במקום מילה שכל, תשימי את המילה רגש. או שאתה מתעלם מהרגש, ולא אכפת לך. אתה אומר, מרגיש לי טוב, מרגיש לי רע, לא מעניין אותי מה אני מרגיש. לא אכפת לי מה אני מרגיש, או שמעכשיו אתה מקשיב לרגש שלך. מה הרגש שלי אומר לי? מה הרגש שלי אומר לי? אם אני מרגיש שזה טוב אני עושה, אם מרגיש שזה לא טוב אני לא עושה. מה הרגש שלי אומר לי? כל מילה שכל, תשימי את המילה רגש. לא אכפת לי מה תשימי שרק, תשימי משהו ותצמדי אליו. תשימי את המילה מצפון. מה המצפון שלי אומר לי? מה האלוהים שלי אומר לי? מה מישהו? רק תיקח צד ותצמד אליו. זהו? ומה, זה בסוף ישבר? כן. אני אומר לך שאפילו המילה רגש, שים את המילה רגש. לא את המילה שכל. מבחינתי תצמד לרגש. או שאתה אומר, לא אכפת לי יותר אם אני מרגיש אם זה טוב או רע, או שאתה אומר, לא, ועכשיו מה שהרגש שלי אומר לי זה קדוש. לא אכפת לי מה השכל שלי אומר לי. מה הרגש שלי אומר לי, זה מה שאני עושה. או נגיד דמיון, אתה יכול להגיד ככה. או שמעכשיו אתה מקשיב לדמיון שלך, מה שהדמיון שלך אומר לך אתה עושה. אתה מדמיין את זה, תעשה. אבל השכל שלי אומר לי הפוך, לא אכפת לך מה השכל, אבל תקשיב לדמיון. אבל נגיד אני רוצה משהו, תמיד אני גם יכולה לרצות שאני גם לא רוצה. זאת אומרת, תמיד יש רוצה ולא רוצה. הנה, עכשיו, מה את בעצם אומרת לי? שיש מצבים שאת לא יודעת, נכון? אז מה אני אגיד לך? יש מצבים שאת כן יודעת, תצמדי בהם. הרי מה את מנסה לומר לי שיש... אבל תמיד יש את שני הצדדים. תמיד, אין מצבים, אין מצבים שיש לך ספק. יש לי שאלה. אז אני עושה, נגיד, את רוצה לצאת מהלופ הזה? את רוצה לצאת מהלופ הזה? אני מסביר לך. האם יש מצבים שאת מרגישה שאת לא מקשיבה לרגש שלך? לרגש. יש מצבים שהרגש שלך אומר לך משהו והשכל אומר אחרת, את מזלזלת ברגש ואת מקשיבה לשכל, יש כאלה? אני לא רואה, אבל אולי יש... שהרגש שלך אומר לך אני לא רוצה את זה, והשכל שלך אומר לך למרות שאת לא רוצה תעשי, יש כאלה? אני רואה, כן. יפה, אז מה הרגש שלך אמר לך? אל תעשי, מה השכל שלך אמר לך? תעשי. למי עכשיו? תעשי. במי זלזלת? ברגש. ועכשיו את מקשיבה לרגש, אם הרגש שלך אומר לך זה לא מתאים לך, זה לא מתאים לך. אבל למה? אבל תראה, אני לא מבינה. אין לא מבינה, הרגש שלך אמר לך שזה רע, זה רע, לא מטילים ספק. זאת אומרת, מה לא להטיל ספק, אבל השכל שלי אומר לי אחרת, מה, אני אקשיב לרגש? אז אני מטילה ספק ברגש, נכון? אז עד הסוף, לא אכפת למה עכשיו לא אכפת לך מה הרגש שלך אומר לך. אם הרגש שלך הוא אמיתי, אז תקשיבי. עכשיו את אומרת, לא, למה שאני אקשיב לרגש, מה אני אקשיב לשכל? אין בעיה, אז מה עכשיו תקשיבי לשכל, אבל תקשיבי לה עד הסוף. רק תבחרי צד. את בעד השכל או בעד הרגש? בעד מי את? אני לא תמיד רואה הבדלים. אוקיי, כשאת רואה הבדלים, בעד מי את? כשאת רואה הבדלים, בעד מי את? השכל. יפה. מעכשיו את מקשיבה לשכל. יש מצבים שהשכל שלך אומר לך משהו, השכל אומר לך, תקשיבי, תעשי ככה, והרגש אומר לך, לא, לא מרגיש לי, קשה לי, אין לי כוח, לא צריך, והשכל אומר לך, אבל תקשיבי, אבל מה אני אומר לך לעשות? את אומרת, עזב, אני עייפה, אני לא משנה, אני לא מרגישה שזה באמת רע. השכל שאומר לך, אבל תקשיב, אם תעשי את זה לך טוב, אם תעשי את זה לך רע. והרגע שאומר לך, אבל אני לא מרגישה ככה. יש את הקטעים האלה? יש את הקטעים האלה שאת אומרת, אני לא מרגישה? אני לא יודעת, אני לא יודעת. אני לא מרגישה שאני יכולה להתחבר למה שאתה אומר, באמת.
מעכשיו, עד שבוע הבא. הנה, זאת אומרת, אני מבינה שיכול להיות, אבל לא מרגישה. מעכשיו, עד היום בערב, או עד מחר, את צריכה לחפש איפה יש מקרים ששכל אומר לי משהו, ואני אומרת, עזוב, עזוב, אני לא מרגישה ככה. השכל שלו אומר, תקשיבי, תעשי ככה, יהיה לך רע. אף פעם לא אכלת על מה שרצית?